היי נתי, שלום גלית. איזה כיף להיפגש לעוד פרשת תולדות, נכון? פרשת תולדות, כן, תולדות יצחק. אז נמשיך לנו, נמשיך במסע. כן, אז תיתן לנו אוברוויו כזה של הפרשה, מה היא מספרת? נרוץ מהר על מה בעצם מדברת פרשת תולדות. אז קודם כל היא מתחילה באמת בתולדות יצחק, ושם יש איזו הפתעה קטנה, אבל נדבר עליה עוד רגע. ואז מסופר שבעצם יצחק נשוי לרבקה, ורבקה עקרה לילדים, המתפללים, נולדים, יש לה מופיעים שני תאומים בבטנה, ונולדים, גם על זה אולי נדבר, עשיו ויעקב, כשעשיו הוא הבכור ויעקב מגיע אחריו, אבל יש פה גם פה איזה עניין מעניין, אז תכף נראה, ואז בשלב מסוים כשיעקב ועשיו גדלים, ויעקב ישתם, ו... עשיו הוא איש ציד, עשיו חוזר מן השדה, ויעקב קונה ממנו את הבכורה, ובעצם הופך להיות הבכור. יש אחר כך רעב בארץ, יצחק רוצה לנוע בעצם מכנען כדי בעצם להציל את עצמו, והאמירה היא לא, תישאר בארץ גם במצב הקשה הזה. באמת, לאחר מכן מסופר, יש כמה סיפורים שקורים שם, אבל יצחק גם זורע ויש לו שפע והון ורכוש. הוא חופר בארות שנחפרו לפניו ונסתמו, אולי גם נגיע לזה, ואז מגיע סוף הפרשה, כשיצחק זקן ועיניו כהות, והוא רוצה לברך את הבנים, הוא מבקש מעשיו שיביא לו ציד, ויקבל ברכה. מי שלוקח אותה זה יעקב, שנאלץ בסוף הפרשה גם לברוח. אז זה בעצם מה שקורה לנו בפרשה, ומפה אולי נתחיל ככה לצלול פנימה ולהעמיק ברעיונות ממה שאמרתם וגם ממה שלא. כן, איזה יופי, ובאמת פרשה מאוד חשובה, כי בעצם היא מין ממשיכת השושלת, ומציינת בדיוק איך זה קורה ולאן זה ממשיך, אז יש פה נקודה מאוד חשובה בהיסטוריה שלנו בעצם להבין. איך השתלשלו אבותינו, אבל בואו נתחיל מההתחלה. הפסוק הראשון שהוא מרתק, ואין פרשן שלא נעצר עוד רגע, מה קרה פה? כי אם הפרשה שלנו היא פרשת תולדות, אז זה אמורה, זה מתחיל באלה תולדות יצחק, ואז אנו מצפים שיהיה כתוב, יצחק הוליד וקרא לו ככה וככה, אבל מה כתוב בפסוק? אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ברור, אם זה יצחק בן אברהם, למה צריך לספר לי שאברהם הוליד את יצחק? אני חושב שזה ברובד הכי פשוט והכי בסיסי, אני חושב שזה במידה מסוימת קצת מה שאת מנסה לעשות כאן פתאום, לבוא ולהגיד, רגע, לא באנו משום מקום. אברהם הוליד את יצחק, באנו מאיפשהו, אנחנו תוצר של אלפי שנות חיים וחשיבה ולימוד והתבוננות יהודית, שאברהם מדור לדור והגיע עד אלינו. לא הופענו משום מקום. אז אולי כשאנחנו מדברים על תולדות יצחק, זה לא מתחיל ביצחק. זה מתחיל באברהם הוליד את יצחק. זה מין אמירה כזאת, שאנחנו מספרים על עצמנו, תזכרו מאיפה באתם, מאיפה הגענו, על מה אנחנו יושבים, מה טבוע ב-DNA הלאומי שלנו, ומשם בעצם נמשיך לספר על תולדות יצחק, שזה בעצם הפסוק הבא, וזה נכון. אבל רגע לפני, אברהם הוליד את יצחק. גם שרה, אבל כרגע מדברים על אברהם, מסיבות אחרות שמה את רוצה אפשר לפרט. כן, אז זה באמת מעניין, גם שאני קראתי, ראיתי כמה התעכבות יש על הפסוק הזה, וזה גם, זה כל כך מעניין שקוראים, יש שם כל כך הרבה דקויות, שלמי שלא מיומן בקריאה של התורה, בכלל לא מבינים אותם, אנחנו קוראים את הפשט, ואנחנו אומרים, אוקיי, סבבה, אז אמרו ככה, אמרו ככה, אבל מי שקורא את התורה הרבה יודע שפתאום שחוזרים על זה שאברהם הוליד את יצחק, אז יש פה משהו מוזר. אני בקריאה שלי אפילו לא הייתי יודעת להתעכב על זה, כי לא הייתי יודעת להגיד שזה משהו מוזר. זה נכפד לי תמיד, בגלל זה אני מוצאת שדווקא בקריאה של התורה מאוד חשוב גם לקרוא קצת מפרשים וכאלה כדי להבין את העומק. ואז כמו שאמרת, זה באמת מחזיר למקום הזה של אברהם הוליד את יצחק, ופה אפשר כבר... אני רואה את המקום הזה גם, כי סך הכל לאברהם היו, גם היה ישמעאל והיה יצחק. ופה זה כאילו רוצה להגיד לו, השושלת המשיכה, שיהיה ברור שהשושלת המשיכה ליצחק, ושיצחק הוא בדמות,
קצת כמו בדמותו של אברהם, כלומר הוא המשך ישיר שלו. ופה אני חושבת שיש משהו גם שעובר לאורך כל הסיפור בתורה וביהדות, שזה הקטע הזה של כל הזמן הצורך להגיד מה יצא ממה ומה נשאר טהור, ואיך כאילו והקליפות שיצאו, כלומר יש שם תמיד תהליך כזה של טיהור כל הזמן. כל הסיפור היהודי הוא תהליך של להיות את הכי טהורים שאפשר, נכון? אני לא סתם אומרת. וזהו, ואז המקום הזה של להגיד, אוקיי, בסיפור של אברהם שהוליד את ישמעאל ויצחק, אז ישמעאל הוא בעצם כמו קליפה שטוהרה, כלומר הוצאה מהגרעין, ואז להגיד שוב, ובעצם חוזר על זה שהגרעין עבר מאברהם ליצחק, כלומר זה המקום הטהור וזאת השושלת שממשיכה. אז זה דבר אחד. יש לך להוסיף על זה? לא, לא. אם את רוצה לקחת את זה למקומות אחרים, נפלא, אם לא, אז נמשיך לנושא אחר, לתוך אני, הפרשה. כן, אני רק אגיד שאני יודעת גם שבעצם מקשרים את זה לספירות, כי אברהם זה ספירת החסד ויצחק הוא הגבורה, ואז בעצם יש שם דיון עמוק כזה של איך הגבורה יצאה מהחסד, כי הגבורה זה בעצם קצת מה שאני מבינה, החסד זה האפשור של הכל, כלומר באמת הנתינה הזאת והאפשור של כל הדברים, והגבורה היא דווקא כבר מייחדת דברים. היא אומרת לא הכל, יש פה דין, יש פה דברים שכן, דברים שלא, כלומר היא כאילו מצמצמת באיזשהו אופן את החסד. בשביל, כדי שהחסד יוכל להופיע בעולם, הוא חייב כאילו לעבור איזושהי את ההצטמצמות הזאת, או את המגבלה הזאת של הגבורה. ואז אני יודעת שלא ניכנס לזה, אבל כן הרבה פלפולים יש סביב הרעיון הזה. של ה... ולכן החזרה, שהחסד הוליד את הגבורה, ואיך התפתחו העולמות. כן, כאילו האבות או הדמויות התנ"כיות, מעבר לזה שהן דמויות של אנשים, הם בעצם גם רעיון, ואברהם כל כולו בעצם חסד, הוא עובר בין האנשים, הוא מפיץ את הרעיון, כולו באיזה נתינה. יצחק בעצם מבטא את הגבורה, הוא זה שכמעט הוקרב על המזבח, אולי בגן למדנו שהוא ילד קטן, אבל עושים חישובים בתוך הפסוקים, הוא בין איזה 30 ומשהו, בין 37, ברגע שהוא מגיע להקרבה הזאת, והוא לא נאבק, הוא בעצם מסכים לזה, הוא בעצמו כבר הופך, מאפשר לאירוע הזה לקרות, להיות מין איזה משהו שעולה, בכוונה לא רוצה להגיד את המילה קורבן, כי יש לה פרשניות לא נכונות בעברית, אבל הוא איזה משהו שכאילו ככה עולה ומתאר לו, וכל חייו יהיו, כי לכן גם שאמרתי אחר כך שהוא בא לצאת מהארץ, אז יש לו איזו אמירה, אתה לא יוצא, אתה לא אברהם, אתה לא יעקב, אתה כל כולך בגבורה הזאת, אתה כל כולך בישראליות הזאת העמוקה, ואתה בעצם נשאר כאן בארץ גם ברעב, אז הוא כל כולו בעצם גבורה, ואז בעצם יש פה אמירה שאומרת, תדעו לכם שאברהם הוליד את יצחק, גם הגבורה הזאת מקורה בחסד ובנתינה וכולי, אבל יש לה תפקיד, יש לה תפקיד מתי אנחנו רגע בעצם עוצרים ומתחמים ואומרים זה כן, זה לא, זה מותר, זה אסור, ולא הכל שפע והכל נביאה והכל טוב, אלא יש לנו רגעים שאנחנו נגיד לא, רגע, את זה לא, את זה לא אוכלים, את זה לא עושים, את זה לא אומרים, זה לא נכון. אבל גם זה יסודו באברהם חסד שהוליד את יצחק, שאברהם שבעצם הוא מבטא את החסד, וגם העצירה הזאת היא כדי שנחיה חיים כאלה של חסד. אבל יש רגעים שצריך לדעת להיות בגבורה כמו יצחק. עכשיו זה נורא יפה, כי בעצם אנחנו בעצם מדברים פה על אותו פרשה ועל אותו סיפור, אבל כאילו ברבדים שונים. יש את הרובד של הסיפור, וואי איזה סיפור, ואז יש רגע מה אפשר ללמוד מהסיפור, ויש גם מה הסוד שבתוך הסיפור, מה בכלל הדמות של אברהם, מה היא מבטאת בעבורי, והדמות של יצחק, מה היא מבטאת בעבורנו. ואז זה גם לא כך משנה להתחיל להוכיח היסטורית אם אברהם חי ואיפה, הוא רעיון שצומח ואנחנו לוקחים אותו איתנו עד היום, לא משנה בדיוק מי הבן אדם ובדיוק איך הוא חי, אלא יש פה רעיון, יש פה דמות חסד, יש פה דמות גבורה, איך זה משפיע על החיים שלי היום, ואת זה אני אוהב. אנחנו בעצם בלי לדבר על זה יותר מדי, אבל לומדים פה את כל הרבדים או את הרבדים השונים של הסיפור הזה. נכון מאוד, ואני מוצאת גם שבעצם בסיפור הזה הגשמי, כל הסיפור הזה של התורה והיהדות, זה בא לדבר על העולמות עליונים ואיך עולם הרוח ובעצם בא מתממש לתוך עולם הגשם הגשמי,
ובעצם עושה את כל ה... ומתקן להיות, כן, בשלמות הזאת הרוחנית, למרות שהוא גשמי ומוגבל. אז כשאני קוראת את הסיפור של כל השושלת הזאת, אני אומרת, זה מסופר דרך שושלת, אבל זה בעצם בא לתאר את הסידור של העולמות העליונים. ואז בעצם האבות ממש מסדרים את זה, וגם, כן, אחרי זה מגיע לכל ישראל וכל הדברים, וזה באמת מאוד מעניין. ובגלל זה גם תמיד דרושה לנו העזרה הזאת של לקרוא קצת פירושים, להיכנס לעומק של הסוד, כי אנחנו לא בהכרח יודעים לקרוא את זה היום, אז זה נחמד שגם יוצא לנו פה לדבר על זה קצת. כן, מאוד בענווה, אני חייבת להגיד, כי אני מרגישה שקטונתי בתוך העומק של התפיסה היהודית, אז... גם אני. את הזכרת גם בשיחה הקודמת את העולם העליון והעולם התחתון, באמת, ככה, אנשים שקשיבו לשיחה שאלו אותי, למה התכוונה כשהיא אמרה העולם העליון? מה זה העולם העליון? איך את מבינה את זה? מה זה העולם העליון, העולמות העליונים? כן, אני אגיד, זה כמו הדברים לפני שהפכו להיות גשמים בעלי צורה, וזה כבר כאילו כל העולמות מסודרים. כלומר, יש את החוקיות של הדברים בצורה המעודנת שלהם, וזה הולך ומתממש. ואז נגיד, בהבנה שלי של הספירות, של 10 הספירות, אז כאילו כל 10 הספירות הן לא בעולם הזה, הן כאילו באות לתאר את הסידור של העולם, איך הוא מתוכנן, זה כמו, כן, איך זה, כמו הבלופרינט. איך זה אמור להיות, איך חסד מוציא גבורה, ואיך גבורה לתפארת, כן, ואיך כל הדברים משתלשלים. ובסופו של דבר, עד שזה מגיע למלכות, ואז ממלכות בעצם מתחיל העולם הגשמי של האדם. ואז התפקיד שבהבנה שלי שהיהודים בעצם עושים בעולם הזה, במלכות הזאת, זה בעצם לקחת את כל ה... את הבלופרינט הזה, את הסידור המושלם של העולם, כמו שהוא אמור להופיע בשלמות שלו, ולהביא אותו לפה, בתוך כל המגבלות של ההכרה האנושית, ושזה הכל שם בעצם, כאילו התחיל להתבלגן מתוך החטא של של האדם הראשון. אז זאת ההבנה שלי, שהעולמות העליונים מציירים את העולם בשלמות שלו, והאחריות שלנו זה לצייר את אותו עולם, אבל כבר בתוך העולם הגשמי. בתחתונים, מה שנקרא. כן, כן. כאילו, הרעיון הזה, כאילו, להעלות את העולם, או להוריד את העולם העליון לכאן, בול אותו כיוון. למעלה ולמטה בהקשר הזה, זה אותו הכיוון. אם אני חי בחיים האלה, חיים של רוח, חיים של נתינה, של חסד, של טוב, של מועילות, גם התעליתי, גם הורדתי את העולם הזה, העליון, האידיאלי, אל תוך הממשות הזאת שאותה אנחנו מכירים פה סביבנו, כך ששתי הכיוונים למעלה ולמטה בהקשר הזה, זה בדיוק לאותו הכיוון, לכן אנחנו גם ממשיכים את הטוב הזה פה בעולם, ממילא מתעלים, אפשר לבחור באיזה מילה שרוצים, אבל זה בעצם אותו כיוון, אותה פעולה, אותו טוב שמופיע פה בעולם הזה בעצם. נכון, וכבר אפשר לעשות ספוילר שאנחנו ניתקל ברעיון של עולים ויורדים, בקרוב. אופה. יפה. רציתי להגיד רגע על יצחק, שזה מעניין, הוא הצבר הראשון האמיתי. הוא נולד בארץ, מת בארץ, הוא צבר אמיתי בכל רמח חבריו, זה מדהים. נכון, ולא צבר אמיתי, נולד בארץ, מת בארץ, ולא עוזב אותה, לא יוצא לטיולים חוץ, זה משקר בארץ. כמה זה, ממתי התחילו הצברים האמיתיים? כן, לגמרי הראשון, יצחק. נמשיך, כי בעצם רבקה, נכון, רבקה בהיריון עם שני תאומים בבטנך, ושני לאומים ממאיך יצאו, ולאום מלאום יאמץ, ורב יעבוד צעיר, זה מה שנאמר לה. מה, את רואה פה משהו בתאומים האלה, בלידה הזאת, בעשיו ויעקב שנולדים מיד אחר כך? כן, יש פה דבר אחד לפני שהיא גם הכרה, וגם שרה הייתה כאילו כבר באה בימים קצת, וכן, כבר חדל להיות לאורח כאנשים אומרים, וזה אז, לא, סתם מעלה את זה כשאלה, שזה תמיד שיש הרבה דווקא בלידה של האבות שלנו, שזה לא obvious. כלומר, יש פה משהו שהוא ייחודי ודרש מאמץ מיוחד, איזושהי התערבות אלוהית בבריאה של הליין הספציפי הזה של ישראל. וזה מעניין, אני רק משאירה את זה ככה פתוח. ובלידה עצמה, שוב, יש פה 2 שיוצאים, ואנחנו יודעים גם אחר כך שיהיה ברור ביניהם
בעצם מי זכאי להמשיך, ובעצם היינו יכולים להגיד בטבעי הבכור ימשיך, אבל דווקא לא. אז אותו רעיון של טיהור, של שוב להוריד קליפה ולהמשיך עם משהו שהוא יותר מדויק. וגם יש פה, קראתי פרשנות יפה, שמתארים את הלידה שעשיו יוצא ראשון ויעקב מחזיק בעקב שלו, וכן, בלידה, ובעצם נקרא יעקב על שם העקב. ואז הם מתארים את התכונות של שניהם, ואומרים עשיו היה, הוא, למרות שהוא נולד ליצחק, היה לו תכונות שהן לא טובות בהכרח, הוא לא היה כולו תום וזהו, היה לו תכונות פחות מדויקות, ואומרים התכונות האלה שאנחנו נולדים איתם, הן מצויות בעקב שלנו, הן הבסיס להתהוות שלנו. אז העקב תמיד מייצג את מה שאנחנו כפופים לו, אבל הידיים הן מייצגות את מה שאנחנו יכולים לבחור. עם הידיים אנחנו פועלים בעולם, ובעצם יכולים לבחור אם לעשות פעולה כזאת או פעולה אחרת. ואז בתיאור הזה שיעקב אוחז בעקב של עשיו, בעצם אומרים ליעקב היו תכונות שלמות וטהורות, אבל חסרו לו התכונות של עשיו. אבל הוא לקח, הוא החזיק את העקב של עשיו, כלומר קיבל את התכונות שהיו לו הכרחיות מעשיו, כי היו לו גם תכונות טובות של, כן, של ציד, או כן, דברים כאלה שהם יותר אולי פעולה בעולם, נחרצת או תחמומיות, תרמומיות או דברים כאלה, ואז באחיזה של העקב הוא לקח את זה כבחירה, כלומר לא כתכונות שהוא כפוף להם כמו עשיו שלא היה יכול להיות אחרת, אלא לעקב בעצם לקח תכונות מעשיו בבחירה. ואז אנחנו נראה בהמשך הסיפור שבאמת יעקב, למרות שהוא מתואר כאיש תם יושב אוהלים, הוא עדיין מסוגל לעשות הונאות, כמו לגנוב את הבחור, לקנות את הבחורה, לא לגנוב, לקנות את הבחורה, וגם אחר כך לקחת את הברכה בדרכים ערמומיות. אז כאילו לקח, למרות שהוא איש תם, לקח את הערמומיות הזאת, ואני אגיד עוד משפט אחד, לאורך התורה וגם בכתבים שבאים אחר כך, כמו משלי וזה, תמיד מוזכר, אתה חייב את הערמומיות. אתה כאילו הטוב הוא לא רק טוב כזה של, של תמים ותעבדו עליי ונגיש את הלחי השנייה, זה לא ככה, אתה צריך את המזימה, אתה צריך את הערמומיות כדי לפעול בצורה מתוקנת בעולם, שזה מעניין בפני עצמו. משלי אומר, אם תמים תתמה ואם עיקש תתפתל, כשאתה עם מישהו תמים תהיה תמים איתו, הוא בסדר, וכשאתה עם עיקש מישהו שהוא כזה עקשן, תדע להתפתל איתו גם, כל תהיה... לא תשאר תוותר כדי לה, אם עיקש תתפתל. בואי נדבר על הבכורה, כי זה נראה לי לוקח אותנו הלאה, וזה נורא מעניין. Yeah. אז מה שקורה זה שעשיו חוזר מן השדה, והוא עייף, ויעקב מבשל נזיד עדשים, ועשיו אומר לו, מה זה? הוא מספר לו, אומר לו, הלעיתני נא מן האדום האדום הזה. מהגשש. הגשש יש מערכון של האדום האדום הזה. סליחה. כן, כן. ואז הוא אומר לו, אז אמר לו, מכרה לי את בכורתך. ואז בעצם עשיו מוכר את בכורתו בנזיד עדשים. בתמורה לנזיד עדשים, הוא נותן את הבכורה ליעקב, ויעקב נותן לו את הנזיד עדשים הזה. ובעצם הוא קונה את הבכור. הוא לא גנב, הוא לא גוזל, הוא קונה את הבכורה. מבחינתו הוא יודע שכרגע הוא הבכור, וזכאי ל... להטבות של הבחורים בהמשך הדרך. מעניין רק שעוד דבר אחד, כתוב שרבקה אוהבת את יעקב, ויצחק אוהב את עשיו כציד בפיו, לא כי הוא צייד, יש לו ציד בפה, הוא יודע לדבר, הוא יודע ככה לתחמן בלשונו, אולי לעדן בלשונו, לא יודע, יש לו ציד בפה, הוא יודע לצוד עם הפה דברים. אולי, זאת אומרת, לאו דווקא יכול להיות שלו ציד בפיו, כאילו בפשט כדי, כאילו זה צייד עם איזה נתח בשר בפה, יכול להיות שציד בפיו זה הסגנון הדיבורי שלו. והנה, כמו שאמרת קודם, יעקב יודע לאחוז בעקב עשיו, לקחת את תכונת הציד בפיו, ולהגיד לו, ולהגיד לו, מחל להיות בכורתך, אתה רוצה נזיד, תפדל, ויש פה עלויות וזה בכורה. הדמות של יעקב היא מורכבת לי תמיד, היא תמיד הייתה לי מורכבת, אני חייב לומר, כי הוא תחמן, הוא יהודי תחמן, הוא בכסף קונה את הבכורה, עוד מעט נראה שהוא גם מתחיל לרמות, הוא כאילו האב טיפוס שהאנטישמים אהבו לשנוא, וזה מעניין, אלא אם כן את רואה אותו אחרת.
אני רואה את זה לגמרי קצת אחרת. קודם כל, בסיפור הזה של הבכורה, זה אחריות של עשיו. כי עשיו הוא בעצם הולך על היצר שלו, אני רעב עכשיו, אני חייב לאכול, ולא מחזיק את החשיבות של הבכורה. כלומר, הוא מזלזל בעובדה שהוא יכול להיות הממשיך של אביו. כלומר, הוא לא מבין את המשמעות של זה, או היצר גובר עליו. ולכן הוא פוסל את עצמו. מלהמשיך את הבכורה, להמשיך את הליין הזה שהוא כל כך חייב להיות טהור ומקודש והכי הכי מדויק שיש. אז אני רואה בסיפור הזה דווקא כאילו יעקב הוא לא מעצמו עושה את זה, אלא כמו מבחן מלמעלה. הוא רק כלי שרת למבחן הזה, נותן לעשו, בוא נראה מה אתה שווה באמת. האם אתה מבין מה זה הבכורה, או האם אתה הולך אחרי היצר שלך. הלכת אחרי היצר, מכרת את הבכורה, זהו, אתה שרוף. כאילו גם אם אבא שלך עוד מאמין בך וחושב שאתה תקבל את הברכה, כי יצחק הרי רוצה לתת את הברכה לעשו, ואחרי זה יש את כאילו תחמון הנוסף. אז זה מין מבחן כזה, ולכן מבחינתי יעקב הוא לא עושה את זה מתוך האנוכיות שלו, או מתוך תאווה, כן, או בצע כסף או משהו כזה. הוא עושה את זה כי הוא מבין את התורה, את הברית שיש לאברהם וליצחק, והוא רוצה אותה. כלומר, הוא יודע את המשמעות שלה, הוא יודע שהוא יכול להמשיך אותה, ולכן פועל עבור זה. ואז יש פה ממש מין, שוב, את המקום הזה של לברר, לברור, מה טהור, מה בברית, ומה לא בברית. ומה שלא בברית יוצא החוצה, ומה שממשיך את הברית מתקדם. ואז בעצם עשיו לא עומד במבחן, ויעקב בעצם בצורה הכי... ישר הוא אומר, אוקיי, אז אני אקח את המשימה הזאת עליי, כביכול. לא משימה בשבילו, זה משהו שהוא מבין את הערך, זה אפילו לא משימה. אין, למה, איך הוא כזה כל כך, הוא אומר לו, תביא לי את הבכורה. יכול להגיד לו, תביא לי 100 שקל? כן, בוא נעביר את זה בכסף. יכול להגיד מלא דברים. למה את הבכורה? הוא מבין את הברכה שעוברת. אין, לא הרכוש ולא הדברים, הברכה שעוברת לבחור. כן. כי זה נורא מעניין, אני אצטט וזה יעמיק עוד טיפה, ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? הוא כאילו מסתכל על זה בפרספקטיבה האנושית שלו, אני אמות, חי, מת, בכור, לא בכור. יעקב מסתכל על ההמשכיות, על המשימה הלאומית, על המשימה הנצחית הזאת, אני יש לי פה איזה שושלת להעביר הלאה. נכון שאני אמות, אני גם יודע שאני אמות, כולנו יודעים את זה. אבל מה אני עושה בחיים האלה? מה אני לוקח על עצמי בחיים האלה ומעביר הלאה לדור הבא? זה מה שמשנה. זה שסבתי אומר, אני הולך למות, למה אני צריך בכורה? זה ברור. זה שהולך למות. אבל למה אתה צריך בכורה? בשביל האחריות והשליחות הזאת. שוב, שחרר אותה וויתר, ויתר עליה. נדלג ונקפוץ לסוף, כי נראה לי שזה יחבר לנו דווקא. נקפוץ לסוף, הכוונה לרגע הזה שיעקב, סליחה, שיצחק זקן, אחר כך נוכל לחזור לדברים באמצע, כדי ממש יסביר לנו אולי את המהלך הזה שאנחנו עושים פה עכשיו. אז יצחק זקן, עיניו כהות, הוא מתעבר, הוא לא יכול לראות בעצם, הוא גם מבין שהסוף קרוב, הוא מבין שהוא הולך למות, והוא קורא לעשיו שאותו הוא אוהב, ואומר לו, לך, צא לשדה, תביא לי צי, תבשל לי משהו שאני אוהב, ואני אברך אותך. שהברכה, שוב, היא מעבר לברכה, אני נותן לך את ההמשכיות, אני נותן לך את הייעוד לדורות הבאים, זה הברכה, זה לא כפרה, זה כאילו ברכה, ייעוד לדורות. וסב יוצא, רבקה שומעת, היא מבינה, בעיניה היא מבינה שמי שצריך לקבל את הברכה, מי שראוי, מי שטעם, מי שיושב אוהלי, מי שכמו שאומרת, הטהור יותר, זה דווקא יעקב. היא אומרת ליעקב, אתה הולך לקבל את הברכה. ויעקב אומר, אבל לך, אבא יזהה אותי, אני לא אסר, תשאיר לי את זה, היא אומרת, לך תביא שני גדיים, מכינה את המטעמים שיצחק אוהב, ואת האורות של הגדיים, היא שמה לו על הידיים, כי עשיו הוא שעיר, ויעקב חלק, וככה הוא בעצם נכנס לאבא שלו, בצורה הזאת, ואומר לו,
ויצחק שואל מי זה, ואומר אנוכי, סב בכורך, חזרתי, איך ניארת, האלוהים יקרא בפניי את הציד היום, ובעצם הוא נותן לו, הוא אוכל, הוא רוצה רגע, ורגע לפני, וזה חשוב למה שאמרת קודם, רגע לפני שהברכה הוא אומר לו, תתקרב אליי, אני רוצה להרגיש אותך, הוא מרגיש אותו, את הידיים, הסעירות, והוא אומר, הכל, כל, כל יעקב, והידיים ידי עשיו, ומתחיל לברך אותו. רגע, משהו על זה? זה ממש מתחבר למה שאמרת קודם, זה כאילו הסגירה של מה שאמרת הרגע. יעקב שנולד, שומר על הקול שלו, על הדיבור שלו, על האמירה שלו, על התורה שלו, על הפנימיות שלו, הוא שומר. את הכל קשה לשנות. אבל הידיים, הפעולה, המעשים, הוא יודע גם להשתמש בידי עשיו. זה אותה מה שתיארת, האחיזה הזאת בעקב, האחיזה הזאת באיסביות. הוא יודע לקחת את זה ולהגיד, אוקיי, אני אשתמש בכלי שלמדתי מעשיו, כי ציד בפי, גם אני יודע לשים ציד בפי, ולערבב את אבא שלי, כי אני יודע שאני קניתי את הבכורה, אני הטהור מבינינו, ואני צריך להמשיך את זה הלאה. וכאילו אמירה לנו, איש תם יושב אוהלים זה חשוב, להיות תמימים, לשבת, ללמוד, להעמיק, אבל יש רגעים שצריך את ידי עשיו, ואנחנו יודעים גם להשתמש בהם, במיוחד בתקופה הזאת שאנחנו נמצאים עכשיו, צריך גם עוצמה וצריך כוח וצריך תחבולה וצריך לנצח. אז הכל כל יעקב, אבל לרגע הידיים הם ידי עשיו. אחר כך נשחרר את זה, נוריד שם את האורות ונחזור להיות מי שאנחנו. נכון. איך את רואה את זה? בדיוק ככה, איזה יפה זה, באיזה דיוק הם יכולים להעביר את הרעיון הזה, באמת של מצד אחד מה הפנימיות שלנו, ומצד שני מה בחיצוניות אנחנו עושים נקודתית, כדי באמת להמשיך את הברית, בעצם כי הברית היא זאת שעוברת בין אברהם, יצחק ליעקב, ותמיד גם כשבשיח עם אלוהים, הרי זה תמיד כי שמרתי את בריתי, וזה זה מה שעובר, כן, בברכה הזאת, הברית עם אלוהים, להיות הממשיכי דרך הזאת, ואז בעצם באמת בשביל ההמשך הזה, אז לא מתביישים להגיד, כן, צריך את הידי יסף גם, בשביל להשיג את המטרה, בשביל להמשיך את הברית הזאת, אז זה יפה, ובפרשנויות שקראתי, יש שם בעצם פלפול, אומרים, אז רגע, איך יצחק, איך יכול להיות שהוא רוצה לתת את הברכה לאסב? מה, הוא לא ידע שאסב הוא לא ראוי לברכה? מה, הוא לא, כן? מה קרה שם? איך הוא התבלבל שם? ולמה היה צריך את רבקה שתעשה את התחבולה הזאת? ויש פה כמה דברים שאני עובד. קודם כל, שנייה לדבר על רבקה, זה נורא מציג את הרעיון של האישה שהיא עזר כנגדו. איפה שהוא לא מדייק, תהיה שם האישה להגיד לו, תשמע, אתה לא רואה במדויק. והתפקיד הזה, וגם אני מאוד אוהבת את זה שהתורה לא מתביישת להראות את החשיבות של אישה בתוך התהליכים הלאומיים שלנו. אם, שוב, גם אמרתי את זה פעם קודמת, אם מישהו חושב שיש בעיה עם מעמד האישה ביהדות, אין. בסדר, יש לגמרי תפקיד חשוב ומוכר לאורך כל הדברים. גם אם הברית היא תמיד מסופרת דרך הזכר כביכול. אבל החשיבות שם היא מאוד מאוד גדולה, אז זה לגבי העזר כנגדו, התפקיד של רבקה בסיפור, ובהקשר של יצחק, אז מתפלפלים, איך הוא ידע או לא ידע, וזה גם קושר אותנו לרעיון הזה של הבירור של השושלת, כלומר של להוציא את התומעה, להוציא את הקליפות כל פעם מחדש, אז אומרים הוא לא ידע אם התהליך הסתיים או לא, של הבירור של הקליפות, ולכן הוא אמר, יכול להיות שעשיו, הוא אמנם אני יודע שיש לו תכונות פחות מדויקות, אבל אולי הוא יוליד, מה שהוא יוליד יהיה כבר משהו יותר טהור, ולכן הוא הבכור, הוא כאילו הולך לפי מה שמקובל, אז הבכור זכאי לברכה, אבל במחשבה שבעצם התהליך של הטיהור עוד לא הסתיים, ולכן הוא בדורות הבאים יוליד משהו יותר טהור, אז גם מעשיו זה יכול לצאת. וזהו, ואז בסופו של דבר מה שמתגלה זה שבעצם עשיו הוא בעצמו קליפה שירדה, או בעצם מתאר את התיאור הזה שוב עוד תהליך של עוד שלב של טיהור, ומזדקק יעקב, שזה גם מעניין לראות שבסופו של דבר מיעקב זה כבר הושלם התהליך של הבירור של הקליפות, ומיעקב יצאו 12 בנים, כולם
כולם בחוץ יפים. שכבר, כולם תיאורים, אבל זה כבר נדבר כשנגיע לתולדות יעקב. כן. כן. רק לרגע אחד חזרה ככה לאמירה הכללית הזאת, שלפעמים אנחנו מסתכלים על איזה סיפור מקראי כזה, ווואי, איזה מעף הנצחק, איך הוא לא מזהה, מה, הלך לפי הידיים של הגדי, ולא לפי הכל, נו מה. צריך לשחרר את זה, ולהגיד מה זה מלמד, מה האמירה, מה אפשר לקחת מכאן לסיפור הלאומי, וגם לסיפור האישי שלי, של כל יעקב ודסר, ופחות להתעסק בעיניי בסיפור ובדמויות בצורתם הפשוטה, ולהגיד, ולעשות איזה ניתוח פסיכולוגי, איך יצחק לא מבדיל, מעדיף להאמין לידיים הסעירות ולא לכל, שזה לא הגיוני לכאורה. אז זה לא הרעיון בסיפור, הרעיון בסיפור הוא להעביר לנו את המסר, להעביר לנו את הרעיון, מה עבר ליצחק, אם הוא היה דמות אמיתית או רעיון, לא יודע, מה עבר לו בראש, זה פחות חשוב, מה המסר שאנחנו לוקחים מכאן, מה האמירה של זה לגבי המסע הלאומי ולגבי המסע האישי שלי, בעיניים שלי זה יותר מעניין ויותר חשוב, את זה אני מחפש פה, במילים אני מדייק את זה. אז ככה, כאילו לשחרר כזה את הרשמים שנשארו לנו מפעם, מהגן, מהבית ספר, איזה אבא מבולבל כזה שלא מצליח להבדיל בין הבנים. לשחרר ונלמד מזה, ואז בעיניי זה הרבה יותר מהותי. לכן אני תקע תמיד בלופ הזה של הילדותיות בהתייחסות לסיפורי התנ״ך או המקרא או כל התייחס לזה זו כאלה. נקודה חשובה, ועם זאת אני רוצה להדגיש משהו, כי כן יש הרבה מאוד פלפולים על למה יצחק לא ידע, והפלפולים האלה הם חשובים, כלומר זה לא פלפולים של כיתה א', של אומרים למה הוא לא ידע איזה אבל, פלפולים להבין את הרמה העמוקה של איך הדברים עובדים, ובהקשר כן. הזה כן יש חשיבות בעיניי גדולה לחקירה הזאת, של אני להבין את אדייק, אני המשמעויות אדייק. העמוקות שיש שם באי ידיעה. ואני אפילו במחשבה שלי עם הקול הזה של הקול של יעקב, אני דווקא אומרת שזה מעניין שעל אף שהוא ידע שזה לא יעקב, כלומר הוא ידע שזה לא עשיו, מן הסתם הוא זיהה את הקול, הוא ידע שזה יעקב, ויעקב אפילו לא ניסה לשנות את הקול, ועדיין החליט לתת לו את הבכורה, את הברכה. כלומר הוא הבין, גם נגיד הוא לא ידע, הוא הבין את הטעות שלו ותיקן אותה בזה שהוא נתן לו את הבכורה, כי אני בטוחה שהוא זיהה שזה יעקב, כלומר הוא ידע שזה, אבל זה ככה כבר, התפלפלויות. לגמרי. כן. שנוסיף עוד רעיון מהפרשה או שנה? יש שם את כל החפירה של הבארות, זה מגה מעניין. רוצה להגיד? אני אגיד. תספר אתה את זה. רק ברקע, באחד מה... בין לבין, בין שני הסיפורים, מתואר שעבדי יצחק יוצאים לחפור את הבארות שחפרו עבדי אברהם וסתמו פלישתים, והפלישתים סתמו אותם בין הדורות, והוא חוזר וחופר אותם, ואז הוא קורא להם שמות, כשמות אשר קרא להם אברהם. וזה, שוב, אולי זה סיפור, הם מאוד צמאים, והם חיפשו עכשיו מים, והם חפרו בארות, אבל כשהם רוצים רגע לדייק, זה באמת היה כל כך חשוב לספר את זה, את הבארות שהם חפרו כדי לשתות מים, או שיש פה איזה רעיון להעביר לנו, שעבדי יצחק הולכים לחפור את הבארות ומדייקים, שחפרו עבדי אברהם וסתמו אותם, וגם גם התורה מציינת שהם הקפידו לקרוא להם בשמות שאברהם בזמנו קרא להם. אז בעיניי זה לא מתאר פה עכשיו את מצוקת המים של כנען, אלא זה מתאר פה רעיון. השאלה היא, מה הרעיון? בבקשה. מה התורה? קודם כל, באר זה דבר מאוד חשוב גם בוא נראה, ברמה הקיומית, אבל גם ברמה הרוחנית, גם הרבה מהסיפורי אהבה וזה, הם קוראים ליד הבאר, איך, כן, גם את רבקה, גם את זה, אחר כך, כאן, רחל, וכזה, זה הכל שם ליד הבאר. אז הבאר זה, זה כמו צינור, או כמו בא להגיד את הקשר שלנו, את היכולת שלנו בעולם הגשמי למצוא את הרוחני. וגם הם כותבים שם מים חיים, כלומר הדבר הזה שמחיה את העולם, אז זה תמיד הקשר הזה של המים ובעצם הצינור הזה של להביא את הדיוק, את העולמות העליונים לתוך העולמות התחתונים, או את הרוח לתוך העולם הגשמי. ואז בחפירה הזאת של אותם בארות, קודם כל אולי הסתימה של הבארות זה תהליך טבעי שקורה,
כלומר, את החיבור הזה לעולמות העליונים הוא כל פעם מחדש ייסתם לנו. כל פעם מחדש, בין אם זה מכוחות חיצוניים כמו פלישתים, או בין אם זה פשוט מהחיים עצמם, זה הולך כל פעם נסתם, וכל פעם אנחנו נצטרך לחפור אותם. אבל בואו נחפור את אותו הדבר. כלומר, נוודא שאנחנו חופרים את אותו, את אותם בארות, או בעצם ניגשים לאותם עולמות עליונים, או מדייקים, כן? ולא הולכים, לא צריכים ללכת לחפש במקומות אחרים. כלומר, זה שוב מזכיר לנו, הוא לא סתם הלך לבארות האלה, הוא ידע שזה של אביו, ולכן הלך ולא התאמץ עכשיו למצוא מחדש. ואני לוקחת את זה קצת, נגיד, בתוך התהליך האישי שלי. אנחנו קיבלנו את אותם בארות של אברהם, ברמה הרוחנית שלהם. אנחנו ניזונים מאותם בארות. אז אנחנו הולכים בחיים ומחפשים ומתחילים לחפור בארות חדשים בשביל למצוא מים. אבל זה בא להגיד, יש לנו פה כבר את התורה, היא באר. אתם יכולים לגשת אליה, לחפור אותה מחדש, תנקו אותה מכל הדברים, ואנחנו היום צריכים מאוד לנקות, כי היא נסתמה לנו עם הרבה אנטי יהדות, ועם הרבה רעיונות מטופשים של כפייה דתית, והרבה החיצוניות של התורה, שכבר בלבלנו את התורה עם הלבוש וכאלה דברים. ואנחנו צריכים רגע מחדש לחפור את הבאר הזאת, אבל בואו נחפור את אותה באר. לא צריך ללכת ולחפור בארות חדשים. אז אני רואה את זה בצורה כזאת. כן, לגמרי, לגמרי. הוא מאוד יכול להתחבר. רק, או אפילו עוד נוסיף עוד רגע. יש מעיין למשל, שהוא נובע, הוא מלא במים, צריך לבוא, להתקרב ולשתות. קל. בבאר צריך להתאמץ. שוב ושוב, צריך להוריד, גם אם היא פתוחה, צריך להוריד את הדלי. מי יודע מה יצא. שואבים, מרימים את הדלי למעלה, בודקים מה יש, מה עם חיים. תמיד יש שם איזה המון המון התעסקות והמון עשייה בבאר. אם היא נסתמה בוודאי, צריך לחזור. אבל שם התשתית קיימת, גם אם היא נסתמה, יש תשתית לבאר הזאת, יש שם איזה אבנים מסביב, או איזה סלע ככה קשה ששומר על התשתית הזאת, ומשם אפשר לחפור ולפתוח ולגלות בעצם את אותה באר שמשם ינקו אבותינו, משם ינק העם הזה, ומשם אנחנו יכולים לנוק, כמו שאני תמיד אומר, בעיניים של התקופה הזאת, ברוח של איפה שאנחנו נמצאים היום, אנחנו לא חיים בתקופות אחרות ומדייקים את עצמנו לפי מה שהיה שם, אלא שואבים משם את הרוח הזאת, את הטוב הזה, את התואר הזה, וחיים אותו, ממשיכים, כמו שהתחלנו בעצם את השיחה, ממשיכים את העולמות העליונים האלה בעולם הזה, מתוך אותו ואת אותם מים חיים, חיים אותם כאן, כמו שמתאים כרגע בתקופה הזאת, בסיטואציות הנוכחיות שבהם אנחנו חיים. בהם אנחנו חיים היום, אבל כן, זה ממש, אני חושב שזו אמירה חשובה לכולנו, לזכור ככה מדי פעם, לבדוק את הבארות של אבותינו, לראות אם הם נסתמו ואולי לפתוח אותם, ולשאוב משמיים חיים אל חיינו. כן, מקסים, ובאמת זה דייק לי את ההבנה, שמה שהשווית המעיין לבאר, כי העולמות העליונים הם נסתרים כביכול בעולם הזה. אבל הם נמצאים בו, ואז באמת צריך לעבור דרך כל הסלע, דרך כל הגשמיות, כדי למצוא את הרוח, ובאמת חשוב מאוד שאנחנו נמשיך לשתות מהבארות, ולדייק, הם מזינים אותנו בתקופה הזאת. כלומר, אותה תורה פשוט מזינה אותנו בתקופות השונות, אז היא תמיד מזינה, זה כמו מים, הם לא משנה באיזה תקופה, האנושות חיה, מה היא עושה וכמה מלחמות יש וזה, הם תמיד מזינים. אז גם התורה היא תמיד מזינה אותנו, וברגע שאנחנו נשתמש בה או נעזר בה בשביל לחיות, כמו שאנחנו נעזרים במים בשביל לחיות, אנחנו נראה את הקיום העכשווי שלנו נתמך. ואז יש שם את המקום להגיד, אוקיי, לא לשנות את התורה, כמו שהרבה פעמים אנחנו חוטאים בזה, רוצים, במיוחד החילונים, אנחנו רוצים להגיד, היהדות שלי. לא. התורה היא לא שלנו. התורה ניתנה לנו, ואנחנו משתמשים בה, ואז כשאנחנו מזינים את עצמנו בה, אנחנו נראה שהקיום שלנו נתמך. ואז איך זה ייראה למשל? אנחנו לוקחים את התורה ומבינים אותה ברבדים השונים שלה, למשל אנחנו נוכל להבין את המשמעות של חסד ואת המשמעות של דין, ולעשות בהם שימוש בעולם הזה, בתוך הקונפליקטים הנוכחיים שאנחנו נמצאים בהם, בין אם זה בתוך מערכות יחסים אישיות שלנו, בין אם זה במערכת יחסים חברתית, או בין אם זה מול השכנים שלנו, כן, העמים האחרים. אז זה אותו תורה, אבל היא מזינה את הסיטואציות הקיימות, את ההווה, ואנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר מלהוות אותה, לפי דעתי, כי
כי בעיוות הזה זה שוב הרעיונות של ההכרה שלנו שאומרים השכל הוא מעל הדברים האלה, ולכן אנחנו יכולים להתאים אותם לאיך שאנחנו רוצים, ולפעמים אנחנו רואים שבשם בשם הניסיון הזה כאילו לעשות את התורה וזה, אנחנו גם עושים תועבה. אז צריך בענווה מאוד גדולה לעשות את זה. מסכים. יופי. כן, נשמע לי סיכום חשוב, נשמע לי סיכום ממש חשוב. מדהים. אז וואי, זה כזה יפה הרעיון הזה של הבארות, אני לוקחת אותו. נמשיך לפתח אותו. כן. יופי, אז נראה לי דיברנו יפה על הפרשה, אז יש לנו את התולדות האלה והשושלת ממשיכה, ובוא נראה לאן נגיע בשבוע הבא. וכמו תמיד, מוזמנים להעיר ולהציע ולהגיב, ואנחנו שמחים, ובאמת נקליט בקרוב איזושהי שיחה באמת שעונה על שאלות ששאלו אותנו. אז כן, זה ממש משמח. תודה. יופי, אז המון תודה.